ברוכים הבאים לשידורי השגרירות. אנחנו כאן, אני אלף הורוביץ, יש לנו כאן את נקסוס שלנו, אלי בג'רנו, מנכ"ל B2C, זירת המסחר הישראלי כחול לבן, וכמובן מני רוזנפלד, ביטקוינר מספר 1 בארץ. אז אנחנו כאן באנו בעצם לדבר על ביטקוין בארץ, מה קורה איתנו, למה אנחנו כאן יושבים פה ארבעתנו. מישהו רוצה להתחיל? אז כן, יש כמובן הרבה שאפשר להגיד על זה, אבל אם כמעט את השאלה של למה אנחנו פה, אז מצד אחד המצב של ביטקוין בישראל מצוין, יש לנו את הקהילה אחת החזקות בעולם, קבוצת מפגשי הביטקוין הגדולה בעולם, קבוצת פייסבוק עם למעלה מ3,000 חברים, קבוצה מאוד פעילה מאוד חזקה, עם המון מפגשים, המון פעילות, עם המון עסקים בארץ, המון משתמשים וכולי. אבל מצד שני, זה עדיין לא גרד אפילו את קצה הקרחון. כלומר, עדיין הרוב המכריע של תושבי מדינת ישראל, כמו בעולם, לא שמעו על ביטקוין, לא יודעים מה זה ביטקוין, לא מבינים מה זה ביטקוין. ואני חושב שהמטרה שלנו, אנחנו רוצים שבאמת ביטקוין יצליח ושכולם יוכלו ליהנות ממנו. זה בעצם לממש את כל הפוטנציאל שלו והיתרונות שלו, צריך שעוד אנשים ידעו בכלל שביטקוין קיים וידעו עליו. ולכן זה טוב שאנחנו פה נדבר ככה בצורה פוליטית, שאנשים יוכלו לשמוע קצת יותר מה זה. יש מצב שכל מי אני פה כן, יזמינו אותי. מי זה כן? יש מצב שכל מי שבביטקוין בארץ הוא בעצם פעיל של ביטקוין? זאת אומרת, אקטיביסט ברמה כזו או אחרת? תראה, יש הרבה רמות של להיות אקטיביסט, אבל כמו תמיד, אני חושב שזה איזושהי סקאלה רציפה, אז אני לא יודע אם אפשר להגדיר את זה, אבל אם כל כמה שנים רוצים שכן, אני לא יודע אם זה נכון. אבל יש אנשים שאתה יודע, שקראו על ביטקוין, זה מעניין אותם, אבל לא באמת עושים את זה. בוא נגיד, אתה אקטיביסט? כן. אתה אקטיביסט. אלי, אתה אקטיביסט? כן. אתה? זה ההגדרה שלי, אקטיביסט. אז במדגם העקרי של אנשים מקום שלקחנו, זה אקטיביסטים, שזה יפה מאוד, אבל זה גם מה שקורה בסטטיסטיקה self-selected sample, ככה שלא יודע אם אפשר לסמוך על זה. לא, אבל השאלה היא, זאת אומרת, זה לא סתם מדגם של אנשים בחיים ברחוב, זה מדגם של ביטקוינרים. אבל השאלה אם יש ביטקוינרים שלא היו מוכנים להיות חלק מהמדגם הזה. כן, כן, לא. כן. אני חושב שפחות ישנים יותר חדשים. אני חושב שאם נסתכל, ככה נראה לי, אם נסתכל על הקהילה, אז כמה שנלך יותר אחורה, מי שהתחיל יותר אחורה, הסיכוי נראה לי יותר גבוה שהוא מעבר לעניין של כסף או משהו. היה שם משהו מעבר, רצה לשנות. דברים אחרים, כמובן שכאשר יש 6,000% בשנה, אז עם הכסף באים כולם. זה נכון, כלומר, בעיקרון ככל שהולכים אחורה בציר הזמן, אז אנשים שאימצו את ביטקוין כבר בשלב הזה, אנשים שמראש יש להם יותר נטייה להימשך לעניין הזה. זה הכי הגיוני שגם הם יהיו בסופו של דבר פעילים. יש גם פעילים שאינם ביטקוין. בוודאי. אבל אם אנחנו מדברים על הקהילה, אז נגיד, הקהילה שאני רואה, האנשים שהם הכי שומעים אותם, זה כולם, הם כמעט כולם, זאת אומרת, הם כבר לא, הרוב המוחלט לא מסתכלים על המחיר, והם כבר מדברים על ביטקוין ברמה הרבה יותר אידיאולוגית, אפשר לומר. אני חושב שזה הרוב המוחלט? של האנשים ששומעים, זאת אומרת, אני לא יודע איך אנחנו רוצים להגדיר את הקהילה הישראלית, אבל זה באמת שאלה, מי נחשב בקהילה הישראלית של ביטקוין? תראה, אני חושב שכמו בכל קהילה בעולם, מי שמוגדר חלק מהקהילה זה מי שמגדיר את עצמו חלק מהקהילה. כלומר, אין פה חוקי קבלה. כל מי שמכשיר את עצמו חלק מהביטקוין הוא בקהילה, ואני חושב שגם אם לא שאלנו אחד האם אתה מגדיר את עצמך חבר בקהילת הביטקוין, אני חושב שכל מי שחבר בקבוצת הפייסבוק
מגדיר את עצמו כחבר בקהילה. כל מי שבא פעם למפגש, מגדיר את עצמו חלק מקהילה. כל מי שקרא את העניין, כל מי שמשתמש ביטקוין, חלק מהקהילה. אז לכן יש לך את המכלול הזה של אנשים שהם נמצאים בקהילה, ואז איזשהו מתחלק. קהילה זה מובן רחב מאוד של... נכון. של אנשים, זה נכון. וכן, ותמיד הוא לך את אלה שהם פעילים יותר. אם אתה יודע, אז כן, משהו שאולי מתקשר למה שאמרת קודם, אני לא יודע אם זה נכון לומר שיש מישהו שלא מסתכל על שער הביטקוין, כן, זה משהו שהוא מעניין, אבל ברגע שנמצאים בזה מספיק זמן, כבר לא מתרגשים מזה, מבינים שביטקוין זה משהו שהוא יותר גדול מאשר השער שלו בכל רגע, וגם מבינים שהשער משתנה, זה שהוא עלה, זה לא אומר שעכשיו ניצחנו, וזה שהוא ירד, זה לא אומר שזה סוף העולם, זה פשוט איזשהו משהו, זה מעניין, זה עולה, זה יורד, וצריך תמיד להתקדם הלאה, וכל התהפוכות שקורות, עם כל מיני, ניקח מעבר לרק השער, בכלל, דברים שקוראים ביטקוין בעולם, כל מיני חדשות טובות ורעות שאנחנו רואים, לא כל דבר זה מה שצריך להתרגש, כי הדברים קורים, ואם תסתכל על כל דבר בפני עצמו... כמו הבאג הזה. כמו מה? הבאג הזה ש... עם אנטי-בוקס, כן, אפשר אולי גם לדבר על זה, אבל כן, אז הדברים, כאילו, כבר עברנו הרבה חוויות כאלה, ומה שלא הורג מחשב. אז צריך לפתח איזושהי אדישות, עם כל זה שזה תחום מאוד חדשני ומרגש. גם רואים את זה במחיר, אבל שמה שלא הורג מחשב. נכון, כן, זה... כל שהמחיר נעצר קצת ונתקע, זה אומר שזה יתחשב. שהמחיר יתחשב. נכון, כן, ואני מאמין שבסופו של דבר יימס לאנשים להתרגש כל פעם מזה שהשעה... לא, זה הרבה מס. לא יודע, אפשר לקוות, אבל... כמו להגיד שאנשים יימס מכדורגל. אני מסכים. השער התייצב לפני ש... תראה, השער התייצב בסופו של דבר, אני חושב שאנשים יתרגלו באיזשהו מובן לשינויים, כי אתה יודע, כי אנשים... לא, זה יישאר אותו בכתבי חם כל הזמן. המחיר. יכול להיות. זה הנושא. לא משנה כמה יהיה מרגש כל ההתקדמות זה רוב רובם של האנשים שייכנסו לביטקוין וכבר היום זה המחיר. לא, גם אנשים שמבינים על זה ביטקוין, דבר שהכי מעניין אותם, זה המחיר. אני מסכים. זה מעניין כל הזמן מה המחיר, אני מסתכל כל 3 דקות, ואותי מעניין הרבה יותר דברים מאשר רק המחיר, אבל כן, המחיר זה דבר בגלל שהמחיר מגלם בעצמו את כל הדברים האלה, את אמת. השלות, הפחדים, את התקוות, נכון. המחיר זה מספר שמגלם את הדברים האלה. אז זהו, זה נכון, אבל חשוב להבין שהוא מגלם את כל הדברים האלה, אבל עם רעש, כלומר... נכון. אז כן, אז לא, הוא מגלם את כל הדברים האלה, אבל כל אחד מפרש את זה בצורה אחרת. כן. מישהו, אתה אומר לו נפילה של 20%, לא, נפילה של 20% סוף היקום, מישהו אחר אומר לו נפילה של 20%, זה כלום. אמת. ומישהו אחר אומר לך 20% הזדמנות קנייה, מישהו אחר אומר לך 20% הזה, וככה הדבר הזה מתכנס בסופו של דבר, כל הדעות של האנשים, זה מתכנס למחיר. בגלל זה הדבר הכי מעניין. כל החמולה הזאת, זה המחיר. אתה לא מדבר קצת על המחיר, אז אפשר ללכת. כן. אגב, אפרופו זה שלא צריך להתרגש במחיר, גם אני חושב שכדאי שלא נדבר גם עליו יותר מדי בהקשר הזה, אבל כן. לא, אבל אפרופו עניין של מחיר וקהילת ביטקוין, או אנשים בביטקוין שכבר כמה וכמה חודשים, או אנשים מבחוץ. אנשים בחוץ, כאשר שומעים על 20 או 30%, 10%, הרי מה שהם מצפים לעשות ממניה או מהשקעה במשך שנה, שנתיים, whatever. כלומר, כאשר אתה בתוך זה בגלל שזה משהו חדש וזה לא מתאים למציאות. זה לא, כמו שבא לא. לדבר בטלפון בלי חוט. זה משהו חדש. ביטקוין כרגע כפי שהוא באמת קופץ ויורד ועולה בצורה שהיא לא רגילה לאדם שהוא בדברים אחרים. כלומר, באמת שאנחנו יורד לא יודע, אני, לא משנה בכמה אני לא מתאבש, אבל נגיד יורד באיזה 10%, זה סבבה, בסדר. מדגוק, סין, רוסיה, תפסו מישהו בשדה התעופה בניו יורק, כלומר, ברור לך שאנשים מבחוץ לא רואים את זה ככה. מבחינתם, תגיד, אתה מטורף? מה זה? מה זה יורד ב-20% על... כן, כל אחד מפרש
אחרת יותר, גם חלק מהעניין פה, שזה צריך להתאים את כמות ההשקעה, מי שרוצה להשקיע בביטקוין, כן, אפשר להשתמש בביטקוין גם בלי להשקיע בו, אבל מי שכן בוחר להשקיע בזה, שזה מי שרלוונטי עבור ה-70 בשער, צריך להתאים את גודל השקעה וגודל סיכון. ככל שהשקעה יותר מסוכנת, כך צריך להשקיע בה פחות. אז אם אתה משקיע 1,000 שקל בביטקוין, אז לא... אתה עדיין רואה ביטקוין השקעה מסוכנת? בוודאי שביטקוין זה השקעה מסוכנת. כן? ולא רע? זה כן. זה שוב, זו השקעה שהיא כמובן עשויה להיות מאוד רווחית, אבל היא מאוד מסוכנת. הרבה דברים ייתכנו שיקרו, כלומר, גם מבחינה שהמטבע הקריפטוגרפי שאומרים יותר מסוכן צריך להשוות למה? אז אני קראתי לביטקוין במובן הרחב, סורי. כולל אלטים, כולל אחרים. תראה, אז אם כולל אלטים באיזשהו פיזור, אז כן, יש פה סכנה, שזה שוב כמה סכנות. סכנה אחת זה שגם כל התחום בכללותו, הערך שלו יהיה פחות מה שמצפים. כי בסופו של דבר, הרבה אנשים שמנסים להעריך מה יהיה השער העתידי של הביטקוין, לוקחים בתור השוואה את סך כל השווי של כל המטבע כיום. של אף אחד אין שמץ של מושג, מה סך הכל השווי של כל המטבע כיום? לא, אני חושב שדווקא אפשר להגיע למושג טוב מאוד, תלוי על איזה רמה של בסיס מוניטרי מדברים, אבל מה שרוצים לדעת, אפשר בעיקרון לדעת, לפחות בהערכה. אבל העניין הוא שלא בטוח שהשווי של כל מטבע היום, זה יהיה גם השווי של כל מטבע עם ביטקוין יתפוס, כי ברגע שיש לך פחות חיכוך, גם יש פחות צורך להחזיק הון בצורת מטבע. אז זה יכול להיות שהשער העתידי לא יהיה גבוה כמו שאנחנו חושבים. וכמובן, ייתכן, אני לא מאמין שזה יקרה, אבל זו אפשרות שמתקבלת על הדעת, זה שממשלות העולם תתאחדנה וירצו להילחם נגד הביטקוין, ויוציאו מחוץ לחוק, ויעשו גם התקפות טכנולוגיות. אז אם דבר כזה יקרה, זה בעייתי. ויכול להיות שאז זה יעכב בצורה משמעותית את האחיזה של המטבעות הקריפטוגרפיים. אז כמה זה כבר יכול לעכב? זאת אומרת, גם אם באמת יש התאחדות של כל המדינות בעולם, נגיד, איכשהו מצליחים להסכים על דבר כזה ובאמת מנסים לעכב, אז מה, זאת אומרת, אני לא באמת רואה דרך שאפשר... תראה, זה... אפשר להפחיד. בוא נגיד זה ככה, הם לא יוכלו לעצור שימוש מחרתי בביטקוין, אבל שימוש שאנחנו צופים, שזה יהיה המטבע שמשתמשים בו בכל עולם לכל צורך, אני לא רואה את זה קורה עם ממשלות העולם זה באופן גורף. כלום. בברלין זה חוקי, בדנמרק זה חוקי, בשוודיה זה חוקי, באוסטרליה הוא הולך להיות מוסדר השנה, מי יעצור את זה? מדינות חושך של סין וצפון קוריאה. מי? זה הרי לא שום דבר לא יכול לעשות בכלל. כלום. וזה הפיך, הם יכולים לשנות את דעתם. מה יכול להיות? הם יכולים לשנות את דעתם. מי? מדינות? גרמניה לדוגמה. ומה יקרה? מה יקרה זה השאלה אחרת, אבל צריך לקבל את הקטע ש... גרמניה יכולה להגיד שטעינו, כאילו, מחליפים את הקנצלר. אבל גם, זאת אומרת, אתה צריך הסכמה גורפת של כל המדינות בעולם כדי שהשימוש היחיד... בסדר, אני אמר שזה לא סביר. זה לא סביר, מה? יש גם תרחיש בדם, יכול להיות שחלק מהמדינות יהיו נגד זה. חלק מהמדינות נגד? אני לא יודע אם נכון לומר שיש מדינות שנגד. נו באמת. רוסיה... רוסיה, כאילו עד כמה שאני מבין את הצער שלהם, פשוט משווים את ביטקוין לחוקים שכבר קיימים אצלם, לא שהם ימצאו איזשהו חוק חדש שהוא נגד ביטקוין, והחוקים העיקריים שלהם כיום, אז יש בעייתיות עם ביטקוין. אתה רק רואה. זה מה שהם אמרו בעצם. אבל כן, אבל זה אומר שגם רוסיה, יכול להיות שאחרי שתבחן את הנושא, תבין שהחוקים שלה הם ארכאיים ולא רלוונטיים, והיא תשנה אותם בהתאם. אם היא תסכים לעשות, יש לה... כל מדינה יצא נגד ביטקוין באיזשהו חוק תיקון, או כל גוף לא משנה. ביטקוין הגיע מאיפה, ממישהו שהנחית עליו? קהילות צצו ברחבי העולם בניגוד לסיכויים, אפילו רדיפה שהייתה להם, את המוות בלתי אפשרי להעביר, ובנק כן מקבל, בנק כן נותן, בנק לא יכול, כן חוקי או לא חוקי, וכדומה, ובכל זאת. אני לא רואה שם. אני לא רואה שום אפשרות לעצירה של ביטקוין.
אותי דווקא יותר מעניין כל העניין של הבאגים וכאלה שיכולים לעשות. טכנית? אז כן, תראה, מבחינה טכנית, אז אם הזכרת באגים... מה עם הטרנזקציות האלה שעכשיו מבטלים אותם והם שולחים... אתה מדבר על מה ש-MTGOX? לא, MTGOX רעיונית הוא פתור, זה בעיה אצל MTGOX. כן, זה לא בעיה בכל הקלנטים. נכון. אבל עכשיו צצים כל מיני דיבורים בפורומים, גם על בעיות בלוקצ'יינים אחרים, וגם על בעיות בבלוקצ'יין, שאני לפחות התחלתי לקבל מיילים מבלוק של אינפו, על טרנזקציות שהתבטלו, בגלל שלקח להם הרבה זמן אישור, ואז אני רואה את אותה טרנזקציה בדיוק, אבל מספר טרנזקציה שונה. כאילו אותו מקור, אותו יעד, אבל הטרנזקציה אחת התבטלה, ויש עוד טרנזקציה אחרת שהיא... ברור לך שבזה הרגע איבדנו 70% מהשלושה אנשים שראו אותנו. לא, זה מעודד, זה אומר שהטרנזקציה התבטלה, אבל אחרת תפסה את מקומה. זה אומר שהיה איזשהו פורק קטן. לא בגלל שזה מעודד או לא מעודד, פשוט זה... כן, אז יקיר לא רוצה שאני אכנס לזה יותר מדי, אבל אני רק אגיד שזה לא נשמע שמה שאתה מתאר פה זה באמת בעיה. זה לא אומר שהן בעיות אחרות, כאילו בעיות טכנולוגיות קיימות, כן, כל מיני סוגים. כן, אז כן, אז מה שבאמת כנראה הכי מטריד זה כל מה שקשור להתקפות חישוביות, מה שנקרא התקפות של מעל 50%, שזה בעיה שהיא קיימת, כלומר זה פשוט משהו שקיים, כלומר הנחת היסוד של מערכת הביטקוין זה שרוב רשת המחשבים בו פועלת בצורה תקינה. אם זה לא קורה, אם מישהו בא ושם משאבים על כמות מחשבים שיותר גם מכל שאר הרשת, זה מצב מאוד בעייתי. אבל זה לא מצב שאני מאמין שהוא יקרה, אלא אם כן ממשלות עולם תתאחדנה נגד ביטקוין, כי סתם בעל עסק או אפילו בנקים לדעתי לא ישימו את כמות המשאבים שצריך בשביל זה. אז אני לא רואה את התרחיש הזה קורה ברוב המצבים הסבירים. כמובן שיש גם עניינים של כל מיני התקפות יותר מתוחכמות, וגם עניין של עמלות הפעולה שלא פתור. כלומר, לא ברור איך המחשבים ברשת, גם אלה שקוראים וגם אלה שלא, איך יהיה מספיק תמריץ בשביל לפעול. זאת איזושהי בעיה שהיא לא פתורה. זה רעיונית פתור. זה לשוק פתוח. זה לא, זה גם רעיונית לא פתור. השוק הפתוח לא יפתור את זה בגלל שיש לך פה דרגת חופש. לא ניכנס לפרטים הטכניים, אבל זה משהו שהוא עקרונית עוד לא פתור. אבל גם את הדרגת חופש אפשר לשחרר, לא? אז להפך, צריך להגביל את הדרגת חופש, אבל זה עוד לא, אין שום הסכמה על דרך נכונה לעשות את זה. מה שמזכיר לי ציטוט של גאווין אנדרסון, אם אני לא טועה, שאומר שלעשות שינויים בפרוטוקול של ביטקוין זה כמו להחליף חלק במטוס באמצע טיסה. כן. זאת אומרת, זה להתחיל לחשוב על דברים שאתה צריך... שינויים בפרוטוקול. זה מפלצת ביטקוין מהבחינה הזאת. מפלצת, אתה... בכל המובנים, במובן כלכלי, במובן טכני. זה אפשרי. נכון, זה אפשרי, כאילו לפחות על חלק מהמות שציינתי, יש רעיונות לפתור, ואני מאמין שזה יתגבש לכדי פתרון יותר קונקרטי, ועם כל הקושי לשנות את הפרוטוקול וזה, ברגע שממש יראו את הצורך, אז יעשו את זה. מה שיפה זה שהפרוטוקול הוא נשלט על ידי אנשים בסופו של דבר. אתה מסתיר את המסתמה לחושב מהשך. ואז הפתרון יבוא גם ברגע האחרון, כאלה אנשים. כן, אותי שנייה לפני הגרזן, ימצאו את הפתרון ויישמו אותו. כמו שהיה עם הפורק השני, במשך כמה שעות, יישמו פתרון וזהו. בסדר, זה רף, אבל הפורק הוא... לא. אוקיי, שנייה. אני רוצה למשהו אחר. יש לך דיון פרטי. אלי, אתה כיום הבעלים ומנכ"ל של B2C, קורס אקסצ'יינג' ישראלי לביטקוין וללייטקוין, ומני אתה מראשוני ומגדולי הסוחרים, מחליפי ביטקוין בישראל. אני רוצה לשאול על האוכלוסייה שנמצאת בביטקוין, האם יש הבדל שינוי באוכלוסייה שהייתה לפני שנתיים וכיום, גילאים, סוגים של אנשים, מקצועות? תראה, אני לא מספיק אותה כדי לדעת, אבל תראה,
אני חושב שגם לפני שנתיים שלוש היה טווח די גדול מבחינת גילי ומבחינת סוגים. כן, בגדול יש מגמה של יותר ויותר אנשים שהם פחות טכניים נכנסים, כי לפני 3 שנים מי שאימץ את ביטקוין זה רק מי שמספיק טכנולוגי בשביל להבין מה קורה. אבל עכשיו כבר אנשים לא צריכים באמת להבין איך ביטקוין עובד, הם צריכים פשוט לראות שיש פה משהו שזה גדול, שאנשים משתמשים בזה, שהם תומכים בזה, זה הרבה יותר קל לאנשים להיכנס, כמובן גם מבחינת אתם לא רואים כניסה של אנשים הרבה יותר צעירים? כלומר שזה כבר חלחל חזק מאוד לסטודנטים, חיילים ואפילו בני נוער? תראה, דווקא הייתי אומר אלה כמה פלחים מהאוכלוסייה שלא היה מפתיע לראות אותם ראשונים, מקדימים את ההורים שלהם, את המשפחה שלהם. אני חושב שטווח הגילאים תמיד הרחב, גם כלפי מטה, גם כלפי מעלה. תאבל אין ספק שהקריאה של מטבעות מבוססות סקריפט, כמו לייטקוין וכאלה, זה בהחלט הכניס הרבה צעירים לתוך קריאה. משהו שהיה הרבה יותר קשה בביטקוין. נכון. טוב, כיום בכלל חלק מהחבר'ה בקבוצות אין להם בכלל ביטקוין, הם עוברים דרך ביטקוין על אלטים. זה בכלל... כן, אבל אתה יודע, גם בביטקוין, גם איתו פעם קראו עם כרטיסי מסך, שזה היה יחסית קל, גם כאילו היה צריך יותר להכיר טכנית מה לעשות, אבל זה גם היה, לפני הכרטיסי מסך, גם אנשים שקראו עם המעבד של המחשב.